שלום לכם, שמי צפריר בר שירה, מורה לשלח, בית ספר שחקים, מנהריה. השיעור שלנו הוא משות בארץ, מהר חרמון ועד ים המלח. רגע, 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 אנחנו יוצאים לטיול, יש לי פה תיק שלם, וצריך לראות מה לוקחים לטיול כזה. אז הנה, תראו, יש פה אוהל, יש פה שק שינה, יש מפות סימון שבילים גם. מקדימה, תכף נפתח, תראו, יש פה מפת סימון שבילים של עמק הגליל התחתון, עמק ישראל והגלבוע, יש פה מפה של אצבע הגליל והחרמון, יש מפה, אתם יכולים לראות תאום טיולים, ויש כמובן שני בקבוקי מים מסודרים, ואפילו כובע. כובע של מטיילים, כמו שצריך, אתם יכולים לראות, יש לי פה. המיוחד והשונה בטיול שלי, שזה טיול דרך שירים, אבל רגע לרגע, אתם לא צריכים להכין בעצם מין תיק כזה, צפירת הרגעה, צפירת הרגעה. אתם בסך הכל צריכים לשבת, ליהנות מכל מה שמצפה לכם. השיעור הוא שיעור מתוקשב, והשונה ואחר, שזה בעצם שיעור דרך שירים. זאת אומרת, דרך שירים נכיר מקומות שונים לאורך ציר הבקע מהחרמון ועד ים המלח. הנפתח בעצם והשיר לצפון באהבה, וזה הכי יפה להתחיל בשירים ולכן נפתח עם השיר הזה. הילדים, מה נשמע חמודים שלי? איך אני מתגעגע אליכם? סליחה משפחה יקרה, הייתי רוצה להמשיך, אבל יש לי פגישה. מה? כשהשמש חיוך אחר עולה חרמון שלך ביום רוח שסתר יצלצל הטלפון בפיקוד הצפון זה ענך לבלתה עד אני והחורף נזמין אז מרמון על האפל בענן שם חצב הקרקון יפרחו בהמון חיוכים ישלחו בלבן צפון מגולן עד חרמון הכינרת ועד לרמה נזמר והשיר יעפיל להמון יהדהד עד מדבר השממה אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון הכינרת ועד לרמה חזרנו לשיעור אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון עד כינרת ועד הרמה נזמר והשיר יעפיל להמון, יעדעד עד מדבר השממה. אנחנו עוברים לשיקופית הבאה. יש לנו פה כמובן מפה של ארץ ישראל, בצפון אני מצביע עם העכבר, רואים את החרמון, בהמשך רואים את עמק החולה, הירדן נשפך לכנרת, וממשיך הלאה עד לים המלח. אז זהו מסלול הטיול שלנו. יש כאן גם, בהמשך במפה הזאת, אני שם אותה, יש את מקורות הירדן, החרמון, נחל דן, נחל סניר ונחל עיון, מתחברים ויוצרים את הירדן. ושמתי גם כאן במצגת, אתם יכולים לראות את אגן הניקוז של הירדן, מדרום לכנרת, הירמוך נשפך אליו ועד ים המלח. מה אנחנו נלמד היום? אנחנו נלמד על חשיבותם של השירים ותרומתם לסיפור ההיסטורי של עם. ופה אני רוצה לפתוח בשאלה, למה אנחנו אוהבים לשיר שירים? אז התשובה היא ששירים מסמכים, שירים מלכדים, מגמשים, יוצרים איזשהו ביחד מאוד מאוד מיוחד. מעבר לשירת הביחד של השירים, יש גם איזה רוח חברתי מאוד יפה. אם הייתי שואל את השאלה, ודאי היה קופץ גם אחד התלמידים ואומר לי, צפריר, שירים עושים לי את זה, כי כל שיר מזכיר לי אירוע שקרה בחיי. אבל מעבר לזה, אני טוען ששירים מבטאים רוח של תקופה של עם. וכשיש שעים, יש מלחמות, יש תקופות שלא ברור מה צריך לעשות, המשוררים מזקקים את החוויה ויוצרים איזשהו שיר שבעצם מסמן את היעדים של החברה, או יוצרים איזו מין תחושה שיש נחמה ויש תקווה וכל מה שקשור בזה. אנחנו נתחיל במצגת שלנו, בחלק הראשון של השיעור,
בסיפורו של שיר, מלכות החרמון, נתחיל מהר חרמון, אז נדבר על הר חרמון וחשיבותו של הר הגבוה במדינה. נדבר על מקורות הירדן, זה כבר יהיה בחלק השני של השיעור, לרגלי החרמון הלבן, חצבני ובניאס ודן, על השיר תל אל קאדי נדבר ומקורות הירדן. לשיר זה כמו להיות ירדן, נשיר את השיר של נעמי שמר ונספר את הסיפור של נהר הירדן. כל זה יהיה בעצם במסלול ההליכה, כשהתבלין יהיו השירים, ומראשית המסלול נסתייע בשירים מהחרמון ועד לסוף המסלול בים המלח. אז אנחנו מתחילים מהחרמון, עולים במכונית שלנו לחרמון, וקצת קר, אבל בהמשך המצב רוח משתפר. אנחנו מדברים על החרמון, אז צריך לזכור שזה לא הר אחד, אלא בעצם שלושה ערים. השלוחה המערבית נקראת שלוחת ציון, המרכזית כתף סיריון, וכתף חרמון זה השלוחה הכי צפונית מזרחית. לגבי החרמון צריך להגיד שיש פה מפגש אנושי מאוד מאוד מעניין. כי מצד אחד זה אזור של נופש, באים להחליק, כל עם ישראל עומד בתור בפקקים ומעפיל החרמון. מצד שני צריך להגיד את האמת, כי השלוחה המערבית, הר סיון, זה הגבול עם לבנון, השלוחה המזרחית זה הגבול עם סוריה. יש כאן כמו בתמונה, יש תמיד חיילים ששומרים על הגבול של המדינה, והמשימה שלהם מאוד מאוד חשובה. החרמון הוא גוש גירני, להבדיל מרמת הגולן מדרום, והגוש הגירני הזה, הסלע גיר של החרמון, הוא סלע קשה וסדוק, והמעיינות מהם נוצרים, המקורות של הירדן, הם נובעים מתחת. אז אחרי שדיברתי הרבה, נשמע איזשהו שיר מאוד מיוחד, שנקרא מלכות החרמון. כל המילים השרפות פרצו שם כאורה סוערת, טיפסנו עם כל הרוחות אל פסגת החרמון הסוערת. עם שחר הלילה נמלט תובע העמק באור, דמשק באופק שמענו את חלקו הגדול של השיר מלכות החרמון. השיר הזה, המילים שלו, הם מילים של יובב כץ, הלחן של אפי נצר, זה מין שיר כזה ולס, ואני רוצה קצת לדבר על השיר הזה. זה לא בדיוק שיר אופייני לתקופה שנכבש החרמון. מלחמת ששת הימים, למעשה הייתה הפסקת האש אחרי הקרבות, וכוח של צנחנים נוחת במרומי החרמון הישראלי. וזמן קצר אחר כך נכתב השיר הזה, הוא לא מעלל את מדינת ישראל, הוא לא איזה סיפור גבורה של הכיבוש של האתר של החרמון, אין בו שום דבר כזה, זה שיר אהבה. והשיר אהבה זה שבעצם חייל שמשרת במילואים, או אם תרצו בסדיר, משרת בקצה המדינה, בקצה הצפון, צפוני מזרחי, והוא שולח לאהובתו מין מכתב כזה, והוא משוויץ, אילו היית כאן איתי, הייתי נותן לך מזכרת את כל העולם חמדתי מהבניאס ועד הכנרת. משתפך. אילו היית לידי, הייתי נוסך על כפיים מעל ערפילים, ערפילים בענן, לקטוף כוכבים בשמיים. ולבסוף הוא גם אומר את האמת, הוא מתגעגע. אחת לא נמצאת לידי ורק המקלה לצידי. נשבעתי, אבנה לך ארמון, ארמון במלכות החרמון. אז זה באשר לשיר הזה מלכות החרמון. אני רוצה להגיד משהו עוד לגבי החרמון. יש המכנים אותו הר סיון, יש המכנים אותו הר סניר, יש המכנים אותו הר ברית בין הבתרים, הברית בין הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ג'בל השייח, כי יש את הכיפה המושלגת והיפה של החרמון, ויש המכנים אותו העיניים של המדינה. אתם יכולים לראות תמונות מרהיבות של החרמון, הם כמובן צולמו מדרום לצפון,
ומה שבולט זה שהגוש הזה משקיף כביכול על כל האזור מדרום, הוא רם וניסה 2,300 מטר ובשל הגובה כאמור השלגים, והשם ג'בל השייח מעיד את העובדה שכמו שייח אדם זקן, יש את השלוגיות האלו עליו, כמו שערות לבנות בתוך זקנו של אדם מבוגר. אבל יש עוד כינוי שאני רוצה לדבר עליו, והוא נקרא העיניים של המדינה. החרמון בעצם נכבש מלחמת ששת הימים, ראשית מלחמת יום כיפור, קומנדו סורי נוחת על החרמון. ממש ביומיים האחרונים של המלחמה, כל חטיבת גולני עולה על החרמון. החרמון נכבש תוך לילה אחד, לא במחיר פשוט, 57 לוחמים. ניצב חייל בני מסס, טבריאני גדוד 51 של גולני, אל מול מראיין מערוץ החדשות של הטלוויזיה הישראלית, והמראיין שואל אותו לתחושתו. אומר אותו חייל בני מסס, תחושה מעורבת, מצד אחד נערות של דם, 57 מחבריי נהרגו, מצד שני תראה, הנה כבשנו את פסגת העולם וזה גאווה גדולה, דגל ישראל מתנוסס לצד דגל גולני. איך נכתב השיר מלכות החרמון? פה יש סיפור, ובזה נסיים. יובב כץ, המחבר של השיר, היה בסוף מלחמת ששת הימים בחצי האי סיני, הוא היה קצין סיור של החטיבה שהייתה באוגדה של אריאל שרון, ואחרי שהסתיימו הקרבות הוא שומע בטרנזיסטור, רדיו קטן, על כך שגם הרי יהודה, הרי שומרון, ירושלים מזרחית, הר הבית, וגם רמת הגולן והחרמון נכבשו, והוא מחליט לכתוב שני שירים. שיר אחד על כיבוש רמת הגולן, הוא קורא לו ביתי את בוכה או צוחקת, הוא נזכר שהיה בא מקיבוץ נען לשנת שירות, הוא כותב על איזה בת דמיונית, הביתי למעלה ביתי אל ההר, ההר שהיה כמפלצת, עוד יש תותחים ילדתי על ההר, אך הם מאיימים על דמשק. השיר השני הוא מלכות החרמון. פה יש לו יותר זמן והוא בנחת כותב, והוא שולח את שני השירים, השיר הראשון הצליח, אבל דווקא השיר השני שהוא חשב שהוא פחות יצליח, הוא הצליח עוד יותר. השיר הזה, מלכות החרמון, נשלח למנהל המוזיקלי של להקת פיקוד צפון, שנקרא שמעון ישראלי, ואותו מנהל מוזיקלי של להקת פיקוד צפון שולח את השיר לאפי נצר, מלחין חיפני בראשית דרכו, הוא מחבר לשיר הזה מין לחן ולס כזה, השיר נשלח לכל ישראל, מצד הפזמונים, הוא שואה 30 שבועות במצד, זה יותר מחצי שנה, בתוכן 4 שבועות בראש המצד, מצד הפזמונים העברי של כל ישראל, דווקא בגלל שהוא לא היה שיר כזה מלחמה אופייני, שר המשך, חזרנו אלייך שני, או גבעת התחמושת, דווקא בגלל זה הוא מאוד מאוד הצליח. יותר מזה, בשנת תשכח, 1968, ראש השנה, תשכח, כמעט חצי שנה אחרי שהשיר הזה שעה במצד הפזמונים, מלכות החרמון, הוא זוכה בתור שיר השנה. אז זה באשר לשיר מלכות החרמון והחרמון. אני ממשיך הלאה. ואחרי שדיברנו על החרמון, אנחנו יורדים הלאה למטה פה, לאזור של מקורות הירדן, אנחנו רואים גם את נחל חרמון, גם את נחל דן, גם את נחל סניר, ושלושתם, אתם יכולים לראות למטה, אני מצביע עם העכבר, זה המפגש שיוצר את הירדן. עוד תמונה יפה משמאל, זה התמונה של השפך של הירדן אל הכנרת. אתם יכולים לראות שהירדן לא חותר ישר ונשפך אל הכנרת, ובאזור הזה בדיוק בשפך של הירדן לכנרת, גשר אריק באזור המתחה הוא נשפך, ובחורף כמו שהיה החורף האחרון הוא בהחלט ממלא את הכנרת, והשנה למשל הייתה שנה מאוד מאוד ברוכה, התחילו לשאוב, שאבו קצת אפילו, אחרי ששנים רבות לא שאבו מן הכנרת, וזה אפשר מצב גם שלא היו צריכים לפתוח את הגשר בקצה השני של הכנרת, את גשר דגניה. אז עוד מעט הסתיים החלק השני של השיעור, שבו בעצם נדבר על מקורות הירדן, אני אמשיך גם טיפה הלאה, בשיעור הבא לרגלי, בחלק השני, סליחה, של השיעור, אנחנו נדבר על מקורות הירדן,
לרגלי החרמון הלבן, חצבני ובניה סוודן, נשמע אגדה שלושת הנחלים, נדבר על הירדן כיצירה של שלושה נחלים מרכזיים, וסיפורו של הנהר היחידי בארץ ישראל. כמובן, נדבר גם על הירדן כאיזשהו מקור השראה, אז פה בשיקופית הזאת אתם רואים את המשוררת רחל, אתם רואים גם תמונה שלה, ואתם רואים גם את הקבר של המשוררת רחל, ליד קבר של משוררת בשם אלישבע, וזה הכל בבית קברות של הכינרת. בצד השיקופית הזאת, אתם יכולים לראות את הירדן הדרומי. הירדן הדרומי, שיוצא בעצם מסכר דגניה, וממשיך הלאה לים המלח. זה הנוף המאוד מאוד מאוד מיוחד הזה, שעליו כתבה נעמי שמר את השיר חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה וריח המלוח על המים. אז מה עשינו בשיעור הזה? בשיעור, בחלק הראשון של השיעור, אני דיברתי על חשיבותם של השיעור, של חשיבותם של השירים, והפלנו למעלה לפסגה של החרמון. מהחרמון ראינו את כל הסביבה דרך העיניים של המדינה, ושמענו את השיר מלכות החרמון, דיברנו איך הוא נוצר, וגם נשמע בהמשך, בחלק השני של השיעור, על מקורות הירדן, על הכינרת, ונמשיך הלאה כמובן עם הירדן עד לים המלח. אז נמשיך טיפה הלאה. אתם יכולים לראות פה תמונה יפה. התמונה היפה היא בעצם במוצא של הירדן מהכינרת דרומה. אנחנו רואים את הכינרת, ואז אנחנו רואים קטע צר של הנהר של הירדן, בהמשך מצביע עם העכבר, אתם יכולים לראות את סכר דגניה, שמה שיפה בתמונה, רואים את שני הקיבוצים שגובלים במוצא הירדן מהכינרת, לחלק הדרומי של הירדן הדרומי, רואים מצד אחד את קבוצת כינרת, מצד שני רואים את קבוצת דגניה, קיבוץ דגניה, למעלה באה רואים את המושבה כינרת. אז זהו, זה עד כאן בעצם השיעור שלנו, ונתראה בחלק השיעור של, חלק השני של השיעור, עוד כ-10 דקות, אתם תנוחו קצת, תאגרו כוחות, יש למה לצפות גם בחלק השני של השיעור שלנו. תודה רבה לכם בינתיים.
שלום תלמידים, הגענו לחלק השני של השיעור משות בארץ, מהר חרמון ועד לים המלח. אנחנו כעת נמצאים כבר אחרי שהיינו בחרמון במקורות הירדן, ויש כאן אפילו תמונה מאוד מאוד יפה של הירדן הדרומי באזור של יריחו, ולפני כן ראינו תמונה של מוצא הירדן מן הכנרת באזור סכר דגניה. אני מראה לכם עוד תמונה של האזור של הירדן הדרומי, וזה אתם יכולים לראות מהכנרת ועד לים המלח, כשתשימו לב שהירמוך הוא חלק מאגן הניקוז של הירדן. ופה אנחנו מגיעים לחלק שנקרא לרגלי החרמון הלבן, חצבני ובניה סוודן. חצבני, הלא הוא נחל סליר, זה המקור המערבי של הירדן. בניאס, הלא הוא נחל חרמון, הוא המזרחי, ועדן הוא החלק המרכזי של מבין מקורות הירדן. מה שאני רוצה בעצם לספר, זה שבימים, משכבר הימים, שלושה נחלים היו מפקים לרגלי החרמון הלבן, חצבני ובניה סוודן, ופרצה מריבה. פרצה מריבה בין שלושת הנחלים, מי הארוך יותר, מי השופע המים מכולם ומי היפה יותר, והם שלושתם הגיעו אל ריבון העולמים. פסק ריבון העולמים, לא אני להכריע, ובסופו של סיפור, אני מעדיף במקום לקבוע מי מוצלח יותר, להפוך את שלושתכם לנהר אחד הנקרא ירדן. אז בנהר הזה ירדן אנחנו עוסקים, ירדן מלשון ירד מדן. בשיקופית הקודמת, עוד בחלק הראשון של השיעור, ראינו את המשוררת רחל. רחל הייתה אחת מאותן חלוצות לשעות העלייה השנייה, והגיעה אל האזור של הירדן והכנרת בתחילת המאה הקודמת. הם מאותם חלוצים נאבקו על עבודה עברית, שפה עברית, שמירה עברית, ורחל שהגיעה מרוסיה רצתה לעסוק בחקלאות, בניגוד למה שמשפחתה עסקה ברוסיה. והיא למדה חקלאות, לנגן במעדר ולצייר על האדמה, אבל לחוסר מזלה התקדרו פני השמיים, מלחמת העולם השנייה, היא נתקעה בצרפת, שם היא למדה גם אומנות וגם חקלאות, וכשהיא חזרה כננה במחלת השחפת, אבל היא עדיין קיבלה את ההשראה שלה מהירדן, ובין השאר אותה רחל השאירה לנו מזכרת את השיר, שם הרי גולן הושט היד וגבם, בדממה בוטחת מצבים עצור, בבדידות קורנת נם חרמון הסבא, וצינה נושבת בפסגת הצחור. שם על חוף הים יש דקל שפל צמרת, סתור שיער הדקל כתילוק שובב, שגלש למטה ובמי כנרת, ובמי כנרת משכשך רגליו. מה הרבו פרחים וחורף על הקרק, דם הקלנית וחתם הקרקום. יש ימים פי אלף, אז ירוק הירק, פי 70 תחולה התחלת במרום. אז זו רחל שלנו, היא נפטרה משחפת ב-1931, שראינו את המצבה שלה קודם, אז זה לא במקרה שנקברה בכנרת, כי שם הייתה התקופה המאושרת שלה יחסית, והיא ביקשה בצוואה שלה, עם צו הגורל, להיות רחוקה מגבולייך, אבוא הכנרת לנוח בצל קברותייך. פה אנחנו רואים את נעמי שמר, וגם נעמי שמר, היא נקברה בבית הקברות של כנרת, לא רחוק מהקבר של רחל. אז כשמדברים על נעמי שמר, אנחנו מדברים על מישהי אחרת לגמרי. נעמי שמר היא משוררת שנולדה, שצמחה בארץ. ההורים שלה, רבקה ומאיר ספיר, היו אותם חלוצים שקימו את קבוצת כנרת, ונעמי עצמה, כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 5-6, הייתה מלווה את השירה בציבור, בימי שישי, תערבי שירה בקיבוץ, לימים. היא התבגרה וביקשה ב-1948, אחרי המלחמה, ללמוד באקדמיה למוזיקה, היו ויכוחים רבים, אבל אנחנו, אולי קיבוץ כנרת הפסיד, אבל אנחנו הרווחנו משוררת, שהיא אחראית על הפנתאון הלאומי שלנו, על השירים שמלווים כל מי שגדל בארץ, שירי ילדות, שירי בגרות, שירי אהבה, שירי תנ"ך, היא מלווה אותנו בשירים במלחמות, ליוותה אותנו בשירים על מלחמת ששת הימים, אנחנו שנינו מאותו הכפר, היא ליוותה אותנו בשיר ירושלים של זהב, כשבמאי
67, עוד לפני מלחמת ששת הימים, היא מחברת שלושה בתים, ואז אחרי המלחמה היא כותבת, חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר, שופר קורא מהר הבית בעיר העתיקה, מחברת עוד בית נוסף לשיר הזה. אבל קודם כל וראשית לכל, נעמי שמר מחוברת לנוף הולדתה, וזה השיר חורשת האקליפטוס. כשאימא באה הנה יפה וצעירה, עזה בעל גבעה בנה לבית, חלפו האביבים, חצי מאה עברה, וטלטלים הפכו סבה בינתיים. אבל על חוף ירדן, כמרמאומה לא קרה, אותה אדומיה וגם אותה התפורה, חורשת האקליפטוס, הגשר, הסירה, וריח המלוח על המים. אז זה שיר אחד, ויש כמובן את השיר המפורסם של נעמי שמר שאותו נשמע, ואחרי זה נדבר עליו, לשיר זה כמו להיות ירדן. צפון, צעיר צונן שוצף ומתחצף, אתה שומע ציפורים בסבך, בכל אחת מהן ציפור גן עדן, כי לשיר זה כמו להיות ירדן. אז חזרנו לשיקופית של לשיר זה כמו להיות ירדן. השיר של נעמי שמר, נדבר עליו קצת. בעצם היא משווה פה בין נהר כמו הירדן, המסלול שלו, התוואי שבו הוא עושה, חותר ונשפח בסופו של דבר לכנרת, ומשם דרומה לים המלח. ואז היא באה ואומרת, כשאתה צעיר, אתה צעיר, צונן, שוצף ומתחצף, אתה שומע ציפורים חגות, וכל אחד מהם ציפור בגן עדן, אז זה בצעירותך, בימי בחרותך, ימיך שוטפים כמו ירדן, וכמו הירדן אתה חותר דרומה, במזיק נתך, סופך לגבוה כמו ירדן, לאסף לאט אל ים המוות, במקום הנמוך ביותר מהעולם. אבל מראש, הרי הפלא, ופה יש איזו אופטימיות, והמולה צועלת, אחריך, שיריך, מחכים לך, הלא לשיר זה כמו להיות ירדן. אז לגבי הירדן עצמו, כאמור הוא ירד מדן, הוא מתחיל מנחל דן מהחלק המרכזי של מקורות הירדן, אורכו למעשה בקו אווירי ממקורות הירדן עד לכנרת ועלה עד ים המלח, אורכו 150 קילומטר, בגלל הנפתולים, המאנדרים שלו הוא למעשה עושה 250 קילומטר עד שהוא נשפך לים המלח. ולנו בעצם הירדן גבול מדיני וגיאוגרפי, גם עד מלחמת ששת הימים בינינו ובין סוריה, וגם הלאה ודרומה, כיום הוא הגבול בינינו, בין עבר הירדן המערבי, מדינת ישראל, ועבר הירדן המזרחי, מדינת ירדן. לגבי הירדן עצמו, צריך לזכור שהוא גם חשוב לנו, ליהודים, כי כל האירועים המרכזיים שקשורים בפרשת החזרה לארץ ישראל, אחרי הנדידה במדבר 40 שנה במצרים, יהושע מקבל את מפתחות ההנהגה ממשה, ובסופו של דבר הוא חוצה עם המרגלים על מעברות הירדן, את הירדן לארץ ישראל, לבדוק האם שווה לכבוש אותה. סיפור אחר שמסופר לנו, תקופת השופטים, גדעון נלחם נגד המדיינים, מצליח להכות בהם באשמורת תיכונה, בסופו של דבר אותם מדיינים בורחים למעברות הירדן, ושבט אפרים תופס אותם. ואפילו בסיפור דוד המלך והמרידה של אבשלום, אבשלום בנו, מוזכר הירדן, ודוד הפעם בורח מבנו לכיוון מעברות הירדן. אבל הירדן קדוש לנו גם כי ישו, יהושע,
שהיה יהודי, הוא הרי טבל במימה, וכל הניסים שקרו הם באזור הירדן והכינרת, ועוד לפניו יוחנן המטביל בעצם טבל את קהל המאמינים, והם הפכו לתאורים קדושים, אז הירדן קדוש גם לנצרות. אז זה באשר לירדן, ואנחנו צריכים הלאה לעבור לכינרת. ויש פה תמונות מדהימות של הכינרת. הכינרת לא סתם כינרת, להוג לחשוב שבגלל שיש לה צורה של כילור, זה מקור שמה. האמת שמצפון לה יש תל שנקרא תל כילרות, גבול התנחלות של שבטים זבולון ונפתלי. ולעבר לזה, מסביבה יש צמח שנקרא במקורות קינר, שזף, שזף מצוי, כפרי אדומים שאכלתי משזף. יש פה שלוש תמונות ממש יפות. האחת, הימנית ביותר, כשברקע רואים את הצמח שנקרא עירית ומתחת את העיר טבריה, הוא צולם מרמת פוריה, 400 מטר מעל הכנרת. תראו, זו תמונה יפה. השנייה מצולמת מרמה בזלתית אחרת ולא רמת הגולן, רמת קורזים. והתמונה השלישית מאזור צומת אלומות, רואים את דגניה, רואים את קבוצת כנרת, רואים את האזור של המוצא של הירדן מהכינרת, ושם הרי גולן, את רמת הגולן. למה חשובה לנו הכינרת? כי הכינרת היא לנו מאגר מים לאומי. בשעתו, שהחליטו חברת המים של ישראל, חברת מקורות, למשוך מים לחלק הדרומי של הארץ, כי שם רוב שטחי האדמה, בהתחלה הם חשבו למשוך מים מהירדן ההררי, להטות שם את מי ירדן ההררי לכיוון בקעת בית התופה. אבל אחרי שבדקו את הדברים, הגיעו למסקנה, למרות שצריך לעלות מהכינרת לנחל עמוד, שעדיף לשאוב מים מהכינרת. כיום, הכינרת כמעט ולא שואבים ממנה מים, רק בתקופות שממש לא יורד גשם, נמנעים, יש היום מתקני התפלה, אבל עדיין היא, בשבילנו מאגר מים לאומי, ואנשים מדברים, מצב רוח הלאומי, אז הוא נע ונע בין, בכמות המים שיורדים על הכינרת, עד כמה כמות המים מגיעה לקו, הקו העליון. זה עניין אחד, מאגר מים לאומי. עניין אחר זה לנופש. בתי קפה, מלונות, מסעדות, חופי רחצה, הכל לחוף הכינרת. ועניין אחרון זה כמובן הדגה של הכינרת. שיר קצר מאוד מיוחד של יורם תהרלב, אוי כינרת. אוי כינרת, כינרת, מזלך שאת אצלנו ולא בארץ אחרת. לו היית בפינלנד או בשוויץ, היית בברוך. שלא נדבר על סקוטלנד, היו קוראים לך פשוט לוח. אבל לנו כנרת, כנרת האחת והיחידה, ולכן התמציאות וגם האגדה, כל כך הרבה שירים שרים עלייך, וסיפורים ואגדות ופסטיבלים וקונצרטים וארקדות וצעדות, את מאגר המים הלאומי, את מקור ההשראה לפילוסופים, לכל עמי ועמי, את ערש התרבות של ארץ ישראל, ממאיר בעל הנס ועד ברל ורחל. סביבך נחים מנוחתם, בונה כל הדורות היהודים, ובגלל זה אגב בטבריה הקימו את בתי המלון על עמודים. ומי בכלל הכינרת, חתיכת מיניאטורה, איזה צורה לה, איזה פיגורה, בצפון היא קצת מפותחה, ואבטחה, העמק הצפוני, נראה כמו התחלה של אבטחה, אך אם תסב עיניך לגב, תגלה קיבוץ עין גב. אז למה תגלו לי מעל גלי העיתונות ועל גלי היתר מדווחים כשנוסף לה יורד לה איזה סנטימטר, ובזכות מה היא קיבלה כאלו יחסי ציבור מאז חיים אבולפיה ועד הגשש החיוור. ואולי זאת הסיבה, כי בכל שבת וחג מתמלים שם בכנרת החופים, והשן הגריל עולה הששבש והקלפים, אוהלים, סירות עסקי וגלשנים מעופפים, וזה אולי העוצמה העממית שהעלתה בעבר את הפועל טבריה בכדורגל, וגם את הכנרת אל הליגה לאומית. ואתה עומד מול אלה וחוזר לשול בתום, אוי כנרת שלי, אוי כנרת שלי, היית או חלמתי חלום. הסרטון האחרון שבחרתי פה מתחבר למצב הטוב של הכנרת, הירדן ההררי, סוף פברואר השנה. אז בואו נראה את הסרטון המקסים הזה.
מקיימים את הזרימה שנה אחר שנה, שנה אחר שנה. הם יצננו את רגלינו הדולקות, רגלינו הדולקות, ולא את הנשמה. כמו על נחלים זרועותינו משתלבות, וגשר מהוות לתום ולתקווה. הכאב הזה, הכאב המתלווה, גם הכאב הזה שייך לאהבה. אנשים יוצאים וחושבים להתראות, וזו הכוונה, וזו הכוונה. פעם נקיים, כי בפתק שבלב, בפתק שבלב, הכתובת רשומה. כמו על נחלים זרועותינו משתלבות, וגשר מהוות לתום ולתקווה. הכאב הזה, הכאב המתלווה, גם הכאב הזה שייך לאהבה. יפה לסיים במילים של השיר שליווה את הסרט, במילים של השיר של רחל שפירה, כמו הנחלים זרותינו משתלבות וגשר מאבות לתום ולתקווה. ואני מסכם את השיעור. התחלנו את הטיול בעיניים של המדינה הר חרמון, דיברנו על חשיבותו גם מבחינה אזרחית, גם מבחינה צבאית. טיילנו לאורכם של מקורות הירדן, נחל סניר, נחל דן ונחל חרמון. למדנו על חשיבותה של הכינרת כמאגר המים הלאומי של מדינת ישראל. נהר ירדן ליווה אותנו בדרכנו, ממוצאו בסכר דגניה ועד המקום הנמוך בארץ ובעולם, ים המלח. השירים ששרנו לאורך המסלול הוסיפו רבות להנאתנו מפי ארצנו, לימדו אותנו רבות על החלוצים של פעם הקבורים בבית הקברות בכינרת, והחלוצים של היום שעדיין מתבשמים מחורשת האקליפטוס, הגשר, הסירה וריח המלוח על המים. הדבר האחרון שחשוב לי מאוד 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 להדגיש, חשוב תמיד שיהיו מורים ומדריכים שישתמשו בשירים ככלי הוראה לנגן ולשיר ביחד את אהבת הארץ. והפנייה שלי אליכם, מורי השלח, שווה תמיד, גם תלמידים אוהבים את זה למרות שהם מזלזלים לכאורה, בשירים אוהבים לשיר ביחד, ולא רק ששרים את השיר ביחד, מדברים גם על התקופה שנכתב השיר, על הסיפור שמאחורי השיר, וזה מבטא רוח של תקופה מסוימת יותר מהכל, יותר מהיסטוריה היבשה. שווה גם, לדעתי, יותר מזה, גם לבקש מהתלמידים שלכם, במקום המטלות השגרתיות של עבודות, לחקור איזשהו שיר, לכתוב עליו בצורה מסודרת, אפילו ללמד את המנגינה ולשיר ביחד את השיר עם הכיתה, מטלת תלמיד. אז תודה רבה לכם. אנחנו ניגענו בשיעור הזה את אהבת הארץ. אמרתי בתחילת השיעור שזה יהיה שיעור שונה אחר. אני מקווה שזה הרגשתם בזה. אני מקווה שתמשיכו עכשיו שתסתיים כל תקופת הקורונה, לטייל בארץ, ליהנות מהנופים שבה, וגם תשבו באיזשהו מקום, תאכלו משהו, תשלפו איזשהו שירון ותשירו משירי הארץ, חשוב מאוד מאוד מאוד. זהו, אנחנו טיילנו בעצם באזור הבקע, באחד האזורים היותר יפים בארצנו, והליווי הזה של הניגונים והשירים וההסברים, מקווה שיתנו לכם רצון בכלל להמשיך ולטייל גם באזור הבקע, גם וקודם כל באזור הקרוב ולכם, אזור המגורים שלכם, וגם כמובן ובהמשך, אני מקווה שיהיו לכם טיולים שנתיים בצפון, אז שתהיה לכם אפשרות לשלב הדרכה שלכם במהלך המסלול של איזשהו שיר מסוים או כל מטלה אחרת. אצלי בבית ספר אני חייב להעיר, יש חבורה מאוד מאוד מכובדת ומאוד יפה של משצים, מדריכי שלח צעירים, והם חלק גדול מהדרכה בטיולים ולפעמים גם משלבים בזה שירים,
הם נוטלים חלק חשוב מאוד מאוד, גם בהדרכת הטיול וגם בלימוד השירים שצריך, ובכל שאר הדברים שמתעסקים בהם לכל אורך הטיול כולו. אז טיילנו בחרמון, המשכנו במקורות הירדן, המשכנו הלאה לכנרת, והגענו בסופו של דבר לים המוות, ים המלח, למקום הנמוך ביותר בעולם, בעקבות שירה של נעמי שמר, לשיר זה כמו להיות ירדן. שתהיו לי בריאים, שתחלוף התקופה הלא פשוטה הזאת של הקורונה, ונמשיך כולנו לטייל ולשיר. עד כאן.